רעיונאי טוב לדעתך הוא רעיונאי ששולט בעברית, או שאין חשיבות לידע השפתי שלו? רעיונאי טוב הוא רעיונאי מת. לא, סתם, סתם. למה הוא מת? לא, לא, זה... פרפרזה על משהו של... קצוץ ראשו? מה לדעתך? רעיונאי טוב הוא... רעיונאי טוב הוא... מה, זאת שאלה כללית כזאת? זאת אומרת, דיברנו על איך מגייסים את העברית להוציא כסף וכולי, כן, אז רעיון, רעיון ניצ... טוב, הוא רעיון שבעיקר... הוא כן מישהו ששולט בעברית, או שאין חשיבות שלא... אני, תראי, לא מזמן הגיע אלינו לראיון, אפילו לקחתי אותו כעצמאי, כפרילנסר, לתקופה מסוימת, קופי רייטר מבריק ומוכשר מצרפת. והוא עבר ל... אחר כך הוא התחיל לעבוד באופן קבוע באיזשהו משרד, ו... עקב אכילס שלו, הוא מביא רעיונות מבריקים, שזה הדבר הכי חשוב אצל קופי רייטר. אבל חלק מהתפקיד שלו הוא גם לכתוב אה, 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 פרוספקטים, הודעות, תשדירי רדיו, אה, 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 טקסטים אה, לא, לא, לאינטרנט וכולי. ו, ומחסום השפה הוא מחסום קשה עכשיו, אצלו זה מאוד בולט, כי הוא, כי הוא, כי הוא, כי הוא עולה חדש, הוא, הוא בקושי יודע לדבר, הוא, הוא מדבר קצת עברית, אה, כאילו, הוא מתקשר בעברית, כי הוא, כי הוא, כי הוא למד באולפן, אבל... אה, אבל אה, הניסוח. הניסוח, לא... ויכולת ה להתבטא, <טוב> זה, זה חלק מאוד חשוב אצל הרעיוני. אבל אני חייב להגיד לך, שהוא לא הדבר הכי חשוב. היום, בעידן הזה, ואפרופו פסטיבל כאן, ורעיונות גדולים, ופרסומות שזוכרים, הן מגיעות מרעיון טוב. שאלה...